חברים, בוקר טוב. אני גם שאתה מרגיש טוב ושהכול בסדר וזה. אני זימנתי לכאן, סתם מי שרצה להגיע, בגלל את כל מי שלומדת לי הסמסטר, כלומר זה כמה קורסים, כי האמירות על המבחנים הם פחות או יותר אותן אמירות, לפחות הכלליות, אז חבל לעשות מפגשים נפרדים. בואו נעשה בהרמת יד, אני צריך את הפיקבק שלכם. יש פה מישהו שלומד אינפי 2? 2. אינפי 2? Okay. מישהו שלומד מבוא לאלגברה לינארית? את לפידבק, אם אין אז אין, אני מדבר על זה. ומי שלומד אינפי 1? כן. כן, אז אם הבנתי נכון, כל מי שהגיע לפה לומד אינפי 1, כי לקורסים אחרים okay. אף אחד לא ענה. Okay. אז okay. אני רוצה לומר כמה דברים, okay. דווקא אתכם הספקתי להגיד סרט יותר דברים בסוף ההרצאה, אבל שיהיה. ואז ניתן מקום לשאלות, נחלק את זה לשניים, קודם כל, אה, בגלל שאתם סטודנטים שנה א', אה, אה, אז אני חושב ש... למרות שכבר היה לכם איזה בוחן, בטח משהו כזה, כמו שאמרנו, עכשיו יש לי לדבר על ההיבחנות עצמה, כן לחזור על הפרטים. מתי המבחן הזה מופיע לכם בענבר, באפליקציה, ווטאבר, אה, תגיעו בזמן, אל תבואו באיחור. אפשר אה, לאחר איזה חצי שעה או משהו, אבל א', אחרי חצי שעה לא מכניסים. ב', חבל לצאת המבחן עם איזשהו פער וכולנו מזיעים מהריצות וכן הלאה. אם אני לא טועה, המבחן הוא בשעות הבוקר. לא יודעת כמה אתם נוהגים להגיע לאוניברסיטה הבוקר חלק באים בזום לאורך הסמסטר. זה לא פשוט, לא משנה מהיכן באים, אלא אם אתם ממש גרים אה, ליד ובאים ברגל. אה, בב, ברכב, בתחבץ וכן הלאה, זה לא פשוט. אז תראו שאתם מגיעים אה, בזמן. היה לי כבר בסמסטרים האחרונים, שמאז שיש קורונה ויש זום וזה, כל מיני שוקיסטים שכל הסמסטר ראו בזום. ולא לא הבינו איך הדברים עובדים באנטי ישראל, במיוחד באזור כביש 4 ואיחרו לבחנים, איחרו למבחנים, אז חבל שזה לא יקרה. מבחן שוב, הפרטים הטכניים המאבקשים, שלוש שעות, ארבע שאלות עם... בגדול שני סעיפים כל אחד. הסעיפים לא... אין להם דווקא קשורים אחד לשני. אין... יהיה מותר להכניס מחשבון, מי שחושב שזה יעזור לו, לא רואה, לא רואה למה, אבל אמרנו... פסיכולוגית זה עוזר, דף נוסחאות אין, אלא אם יש לכם אישור מיוחד, זה משהו אחר, תחתימו אם צריך אותי או את אריאל על הדף הזה, הדודות בודקות שחתמו לכם, לא עכשיו עושות אימות דו שלבים, זה באמת המרצה, כן לא לא, בכל מקרה אנחנו באים למבחן, כבר נדבר על הנקודה הזו גם, ורואות שיש לכם את החתימה, בלי חתימה הם יכולות לעשות בעיות, ולכן מי שמגיע לו, אז ש... להשתמש בהטבה הזו, אמרתי, אז אחריותכם לבדוק בכליל את כל ההטבות שמגיעות לכם, א', בלי קשר למצב הביטחוני, ושמגיעות לו התאמות לימודיות בגלל ליקויי למידה כאלה ואחרים, עם כיתה נפרדת, שאלון מוגדל, יש דבר כזה, שוב פעם, נקבל ככה כאילו, שאלון מטר ולא דף A4 אלא A5, A3, נכנסו לזה, הקלות שקיימות, תוספת זמן נוספת, למענו גם מצד שני, לא יודע, מישהו שמותר לצאת לשירותים או משהו כזה, יותר מתי שהוא רוצה, כי יש זמנים מסוימים שבהם מותר לצאת. תראו שזה כל ההקלות האלה ממושרות לכם מול המודורים הרלוונטיים, מזכירות, מעורבות חברתית, ווטאבר. וכנ"ל לגבי הקלות של מילואים, אם למילואים מגיע, מגיע באופן גורף תוספת זמן או משהו כזה, תראו שאתם זכאים לקבל את ההקלות האלו. משהו יותר פרטני לגבי מילואים, באו אליי בסוף השיעור האחרון, אמרו לי ככה, אמרו לי אחרת, אני אין לי מושג מה תל אני לא, לא מחליט, תגידו לי, מגיע לנו 100, יביא לך 100? אני לא, לא יודע. מה שאני מקבל מהמזכירות, המכתבים האלה מהרקטום שכולם מקבלים, זה מה שיש לי, ועם זה אני עובד. אז לגבי ההטבות ש... וההקלות שמטריות לכם, כל אחד ש... אחראי לה... להשמיש אותן. אנחנו לא יכולים לבוא במבחן ולהגיד, שמע, הילד הזה תביא לו עוד 20 דקות למבחן, משהו, אין לנו את הסמכות הזאת לעשות את זה תוך כ עכשיו אנחנו ביחס למספר הסטודנטים וביחס לגודלה הגיאוגרפי של האוניברסיטה צוות יחסית מצומצם שני מרצים ושלושה שני מתרגלים ומתרגלת שגם כל אחד עם הלוזים והאילוצים שלו והאוניברסיטה מדור בחינות מומחה בלפזר אתכם באופן מאוד רנדומלי באוניברסיטה האמת היא שאני סתם אומר, הם משתדלים לשים בכיתות יחסית סמוכות זו לזו אבל תמיד יש מישהו שלו מגיע לו כיתה נפרדת אז שמים אותו או ב-407 או ב-101 מי שמכיר את זה בצד הדרומי של הקמפוס ושם החומרים אחרי כל העצים והקקטוסים שם איזה בניין ובדרך כלל המבחן זה 507 505 בינים כיתות כאילו ואז יש איזה אולם גדול שפנוי אז שמים גם ב-403 ופתאום יש אולם פנוי דרך פסיכולוגיה אז גם ב-905 ואז יוצא שם כאילו גיאוגרפית אתם מאוד מפוזרים בקמפוס במגוון כיתות ולכן אני אומר, אנחנו עוברים בכיתות, כל אחד יגיע אליו איש צוות מהקורס לכיתה, יש עניינות על שאלות. אבל אני לא יכול להבטיח שנגיע לכיתות יותר מפעם אחת. אנחנו מאוד משתדלים, בדרך כלל עושים שלוש פעמים, כמעט תמיד, שאלו מי שנבחן בעבר וזה, אבל לא יכול להבטיח. בסדר? לא יכול להבטיח? אז uh, תפקידכם, כל מבחן, גם בית ספר ככה, כן? אבל אני מחדד נקודות, אתם באים למבחן, תפתחו אותו, תעברו שנייה על השאלות. אתה לא רוצה לדעת לפתור אותם בראש, זה לא כל כך עובד זה, אחרת זה היה קל מדי, לא כך עובד, אבל כן להבין מה כתוב. אנחנו באים, שאלות וואלה, לא הבנתי מה... הבנת הנקרא, לא ברור מה השאלה. תגיד, תראו את רשמת השתיים, מה קבעת על שלוש? לפעמים יש טעויות כתיב וזה, מקווה שלא יהיה כן, אבל עדיין. אז תשימו לב לנקודה הזו, אנחנו נעבור פעם אחת לענות על שאלות. לא בודק על שאלות של מראים את המחברת, אלעד, בסדר ככה. זה אני בודק אחרי שאתה מגיש, אחי היקר. אבל שאלות של הבנת הנקרא וכיוצא באלו, זה אנחנו בשמחה רוצים לעזור. ושוב, לא יודע כמה פעמים נצליח לעבור בכל כיתה, כמובן שפעם אחת לפחות נעבור, אז תשתדלו ככל הניתן להכין מראש שאלות, ואז לדעת שפעם ב... בשם ארצה, מתרגל ומתרגלת הגיעה לכיתה, אני שאלתם שאלות, הוא ענה, ואתם יודעים שאתם מפה כבר יכולים להתקדם עם המבחן בלי שום סימני שאלה, חוץ מהשאלות עצמן, יש אותן וצריכים אה, לדעת לפתור. מותר כל אחד מכם שייתן דין בעצמו, מותר להביא, להכניס שתייה או אוכל, אל תכניסו דברים שיפריעו לאחרים להיבחן, בסדר? מותר ככל שאני יודע לבוא עם התמים, מי שיודע שזה רעשים מפריעים לו, והאוניברסיטה ידועה ברעשיה, יש כל מיני שיפוצים, וכביש 4, כל מיני את האמבולנסים, ואת האוטובוסים, והמסיעות שצופרות, אלה אישית כסטודנט זה מעולם לא הפריע, להבין סטודנט שמפריעים להם, אני אספר לכם סיפור אמיתי, יש באוניברסיטה... מעבדות כאלה ואחרות, שגם בין היתר של ביולוגיה, הם די פעם עושים ניסויים כאלה או אחרים בבעלי חיים. לא עכשיו פותחים מוחות, זה גם היה, ואז היה בלגנים, זה סיפור אחר. אבל לא יודע, יש כל מיני תרנגולים, עופות כאלה ואחרים, וכשמסיימים אותם אז הם נהגו לשחרר אותם. ולי אישית, בתור מי שגר ברוב חייו בעיר, ולא ראה יותר מדי תרנגולים ביום-יום, זה היה מגניב שיש באנס את התרנגולים שמסתובבים אבל היו סודנים שזה יפרה עליהם, כי התרנגולים מקרקרים ועושים ואז בעצם רם אספו את התרנגולים ולא יודע מה, לאן לקחו אותם ומדי פעם הם חוזרים, שמים את התרנגול לעשות עליו את הבדיקות שלו ומוציאים אותו לטבע, שמים לכם כסיפור ואז הם יפריעו להם התרנגולים אז מותר, אנחנו לבוא עם התמים ורעש אתם יודעים שלא מפריע לכם אז uh, תביאו uh, במבחן צריך, כאמת הדברים פשוטים שיש אבל שלא יפתחו אותך אחר כך עת שחור או כחול, בסדר? ולא עת שבטעות מחיק אנחנו בדקים את המבחנים באופן מקוון, כלומר מדור בחינות מקבל אותם, סורק וישר זורק לפח או משהו אבל דברים קרו, עת מרחיק פתאום מהחם והוא נמחק, ועת אדום לא ראו אותו, ועיפרון לא יודע מה עת שחור או כחול, תביאו את זה שניים שלושה שלא יפדיחות, בסדר, אני אומר לך שזה דברים שיכולים לכל מבחן, לא רק לאמצעי אחד תקחו את זה, תתנו דין בעצמכם אפשר להגיד עוד הרבה דברים על ההיבחנות, אבל אתם מבינים, זה באופן כללי מאוד דומה למה שהיה בבגרות, ועשינו כבר איזה בוחן או שניים הסמסטר, אז אתם יודעים איך פחות או יותר זה מתנהל. כן, אני רוצה להוסיף ולומר, שאל תעתיקו, בסדר? כמובן, לא, בכלל לא לדבר על הפן המוסרי, וכן הלאה, ברור שאסור לעשות את זה, אבל אני מדבר על הפן הטכני, על מה קורה אם תפסו אתכם. אספר לכם סיפור. היה סטודנט, היה לפני כמה שנים אינפי אחד, אם לא טועה זה היה בתש"פ? ‫זאת תח"פ ד', ארבע שנים כבר? אולי אחורה יותר? לא זוכר. הייתה שנאי ט'? זה היה לפני הקורונה, כן. היה סטודנט, הפלאפון שלו היה עליו. וואלה, אני בתור הסטוד... ‫לא קראתי אותו אישית כמובן, ‫היו ממש שאלות טובות תוך כדי ההרצאה, וקורס אחר הוא כבר קיבל ציון גבוה, ‫התרגעים שלו הדגיש טוב. ‫הוא לא סטודנט שחשבתי שהוא יעתיק. עתיק. ‫במבחן תח"פ, אולי הוא מסתכל, לא נראה לי, כי יש עוד זמן מבחן, ‫לא היה קשה במיוחד וכאילו אין, אין, תראה, תשמעי, הפלאפון כבוי, תראו, הוא כבוי, מראה לדודה, אין. טלפון עליך, המבחן נפסל, בוא תעלה בוועדת המשפט, בלאגנט, אינה נאינה. מסיפור אחר, אני אומר לך מחאה שם אמרו להם, תקשיבו, מותר להכניס למבחן, מחשבון מדגם א', ב', ג'. בסדר, ממש חשבו להם את הרשימה של המחשבונים. אני פה פחות אה, דחוף לי, כי המחשבון לא יעזור לכם, כמו שאמרתי, אז זה פחות גרתי לי. אה, לא, לא יותר מדי לפחות, כן? לא יותר, לקחו, הוא הביא מחשבון יותר, יותר דפוק, המחשבונים המותרים. המותרים כאילו מחשבון, סתם נאמר, רמה שלוש, עשו רמה ארבע, הוא הביא רמה שתיים. עכשיו, ועוד מה הבינה מחשבונים? ראתה מחשבון לא ברשימה, אמרה לו, כפרה, אתה... אתה צריך להיבחן, אל תדאג, ואחרי זה יהיה ועד המשפט או משהו כזה. ואז הוא אמר לי, יאללה, תבוא להעיד לטובתי, היה שם ממש, אני, אולי סיפרתי לך את זה כבר במערכת הסמסטר, היה לי חוק וסדר, פום פום, מישהו, הלו, כאילו זה היה בזום מישהו בזום רשמו לו עורך דין משהו משהו שאלתי כמה שאלות אחרי זה אמר אין לי שאלות נוספות. מה יחי בסרט אחי אתה בודק אנשים בזום אתה לא משנה אז מה שבא להגיד הדודות הן לא... לא גמישות מדי <laughs> בסדר אז שלא יהיה חשד טלפון קבוע בתיק טלפון קבוע בתיק בסדר יש לכם אישור מיוחד אתם צריכים להקפיץ מילואים אני הנער לפה אתם מכירים את המצב אז שוב לדאוג לאישורים שמגיעים לכם תדאגו לא יודע, מותר לצאת שירותים, אסור לצאת שירותים. אל תריבו עם הבוחנים והבוחנות, תראו שאתם יודעים מה הכללים שצריכים לעמוד בהם מבחינת הבחינה ולא מבחינת המטרפטיקה וזה. כי אם עוברים עליהם זה בלאגן אחר כך, פוסלים את הקורס ופוסלים את התואר, התואר לא זה מוגזם שנה הבאה תבוא, דברים שקרו, תבוא עוד שנה הבאה, כל הכל שלך לא נחשבים. הם מאוד קיצוניים באנשים שלהם, אבל מזה ועדות כאלה סובייטיות, פשוט מראש כבר. פחות או יותר נקבע העונש, כי העבירה היא לא העתקה, אלא עצם ההימצאות עם פלאפון וכן הלאה. שעון חכם, אם יודעות, אתם לא יודעות, אל תתעסקו, עצרו משחקים, כבר אני על המבחן עצמו, אפשר לעבור אותו גם אם לא מרמים. מה המבחן עצמו? אז כבר אמרתי, אני חוזר על זה, גם שלחתי הודעה דרך המודל וגם בווטסאפ. השאלות רובן ככולה, רובן, אבל לא 100%. לא רוצה להבחין להבטיח בדיוק אחוז נקודה, אבל אחוז גבוה מהניקוד, בוודאי כדי לעבור. דומה מאוד לשאלות, מ א', מבחנים משנים קודמות, ששלחתי לכם גם במה להתמקד, ב', בתרגילי הבית, ג', התרגולים וההרצאות. אבל בגדול, בגדול בסדר הזה, כלומר אני מבחינתי לימדה למבחן, צריכה להתנהל ככה, אני עובר פעם אחת על ההרצאות והתרגולים, ואז ניגש לפתור מבחנים משנים קודמות. ככה אני הייתי עושה כסטודנט. כמובן שברגע שאני פותח את המבחן הראשון, מסתכל על השאלה הראשונה, הסיכוי שאני יודע לפתור אותה הוא אפסי, כי אני עברתי רק פעם אחת על ארצו, לא עכשיו התעמקתי. ואז מה הייתי עושה? לא הייתי מחמס את התשובה בגולגל. דרך אגב, גם לפני... לא התחלתי תואר ראשון. זאת אומרת, זה 15 שנה כבר. אז כל ה-Stack Exchange, All right, come on, וה-Dripe וזה, כל הסיכומים היה בחיתוליו, אז זה הרבה פחות תשובות טובות בגוגל, היום זה הרבה אחרת. הייתי עושה ככה, הייתי אומר בוא נפתח את ההרצאות, ונחפש את המשפט, טענה, דוגמה, וואטאבר, שיעזרו לי. נפתור את השאלה שלפניי. ואז כך עובר לשאלה הבאה, והשאלה שאחריה, מה בעצם קרה? שתוך כדי הפתרון של השאלות ממבחנים שנים קודמות, ממש עשיתי במרחבות עבודת חקר, של החומר שעליו נבחנים, שזה ההרצאות. ואז כבר המבחן, לא יודע מה, החמישי, אחרי שעשיתי ככה, או שהשתפרתי, אז השתפרתי, איזה עשרים שאלות ממבחנים, אבל הצלחתי לפתור אותם. לבד. והנה פה עשיתי כמה תארים בזה. אני לא אומר שזו שיטת העבודה שמתאימה לכולם, כל אחד, אתם יודעים גדולים, כבר למדתם מבחנים בעבר. אני אבל לא מתאים, אוניברסיטה זו אופרה אחרת, אחת היקף החומר וכן הלאה. אז אני ממליץ שוב להתמקד, לעבור על ארצות התרגולים, להתמקד במבחנים משנים קודמו, במיוחד באלו שמיקדתי אתכם עליהם, ואני מניח שלמידה במבחן זה לא רק לפתור ארבעה 5 מבחנים, לא יודע, לא יודע זה... אפשר גם, כמו שאמרתי, תרגילי הבית, גם לעבור עליהם, לראות כמו שצריך, שאנחנו יודעים לפתור אותם, אבל זה לא כל המבחן, זה יהיה רובו, אבל לא כולו, ובכל זאת, אני אמרתי לכם, אני רוצה להבדיל בין ה-80 ל-100 או משהו כזה, שמי שכלומר שקבל 100 זה לא רק לשנן בעל פה את כל סוגי התרגילים שהיו אי פעם בתרגילים והמבחנים, ואז נקבל תרגילים מאוד דומים, אלא גם טיפה אקסטרה, אבל לא, לא משהו מאתגר במיוחד, שוב, אני לא רוצה להבטיח ממוצעים, עוד כל לא נבחנתם, כל המצב מסביב, יש הרבה גורמים שהם לא מן העניין שמשפיעים על היכולת לקבל ציון טוב. אני מקווה שעד המבחן, כולם יהיו והכל יהיה בסדר וכן הלאה. אבל שוב, לא באמת, לא בתור המרצה, הכל קל, מה? המבחן לא, לא מאתגר במיוחד, יכול גם לשאול אנשים מסמסטר קודם, איך המבחן היה להם, מסמסטר ב' תשפ"ג, בסמסטר האחרון שהיה בו נפתחה. Uh, ושוב אצלנו זה יהיה אפילו יותר מבוסס על מבחנים משנים קודמות ועל התרגולים וכן הלאה uh, כי אני לא, מעולם לא חיפשתי לריב עם סטודנטים במיוחד, במיוחד במבחן כ... בסמסטר מבצע uh, ביטחוני כגון זה אני רוצה להוסיף ולומר שאלות שואבים תגיד, השאלה הזאת יכול להופיע, לא יכול להופיע, אבסילון יהיה אבסילון uh, פה אני לא, לא נכנס לפרטים כאלו, למדנו חומר, החומר יכול להופיע שוב, היה חומר שירד בארץ הסמסטרים וסמסטרים קודמים. אז אמרתי לכם מפורשות איזה חומר ירד, תוך כדי הסמסטר וגם בסופו הזכרתי, וגם בארץ למבחנים שאליהם הפניתי, אם יש שאלה כזו או אחרת שלא מתאימה לחומר שלמדנו הסמסטר, כי היא על חומר שסמסטר ירד, אז גם אמרתי לכם, תקשיבו, השאלה הזאת אל תעשו. אז ככה אתם יודעים יותר טוב, פחות או יותר, מה אנחנו צריכים ללמוד, מה אנחנו לא צריכים ללמוד, אבל מבחינת מה שלמדנו, כל דבר פחות או יותר. Uh, כולל גבול לפי ההגדרה, כולל uh, חסם מיליון תחתון, כולל uh, מבחן לבניסטראדה, לא כל, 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 כל נקודה וכל שפיץ, כולל כן המשפטים, משפט אחד או שניים שכן אמרנו על תת-סדרות, uh, והשתמשנו בהם קצת אחר כך בוויירשטרס או משהו כזה, מה שכן למדנו כן uh, יכול uh, להופיע, אפשר לבנות תמונה טובה של רובו הגדול של המבחן, ממבחנים שני קודמות ותרגילי הבית, כן, אבל עדיין סעיף או שניים יכולים uh, להפתיע אותנו. דבר האחרון שיש לי כרגע בראש לומר, מי שלומד למבחן, עבר על המבחנים שאמרנו, תרגילי הבית, הוא לא מרגיש שהם תרגול טוב, כי ברגע שהוא פותר, הוא נזכר מה הוא פותר והוא רושם את הפתרון, ורוצה לפתור מבחנים נוספים. אז קודם כל, אני לא הפניתי לכל המבחנים מארבע השנים האחרונות, הפנה רק למבחנים שלי, היה גם מבחנים של עדי בחלק מהסמסטרים, אם אני לא טועה זה בסמסטר א' תשפ"ב ובסמסטר א' תשפ"ג, ואפשר ללמוד מהם. מה שאני רוצה לומר זה שהמבחנים של תשע"ה עד תשע"ט, בסדר? חמש שנים? 2015 עד 2019, פחות או יותר, זאת אומרת, שנת הלימודים מתאימה לשנה העברית יותר מאשר לשנה הלועזית לא שמתחלפת באמצע, אבל שיהיה, מתשע"ה עד תשע"ט, אלה מבחנים שבהם הקורס נלמד במתכונת מעט שונה. זה לא שאי אפשר לפתור אף שאלה משם, אבל נראה שעדיף פשוט לא לגשת אליהם כבר. ואז מי שרוצה ללמוד מבחנים נוספים מעבר לאלו ששלחתי, שיסכם על המבחנים החל מתש"פ לא רק כאילו שלחתי, אלא גם האחרים של עדי, או לא זוכר אם היה מרצה אחרת תוך כדי, לא חושב או לפני תשע"ה, כלומר תשע"ד, תשע"ג, 2014, 2013, מבחנים כאלה יותר ותיקים חוץ <חל> מזה, מי שרוצה עוד תרגול אני מראש, גם עד התחילת סמסטר, לא אוהב יותר מדי רעייה בשדות זרים כל מוסד מלמד עם הסימנים שלו והדגשים שלו והשטויות שלו אבל כן אם רוצים עוד פרגול ואני מרגיש שביצינו את כל מה שיש לנו ולא יודע, הסמסטר יש פחות מבחנים כי חלק הפכו לעבודה, לא יודע, זה מה שאמרו לי בהנדסה לפחות רוב המבחנים שלהם יחדנו בעבודות, לא יודע מה, מה קרה במדווח אז אפשר ללכת גם למבחני האינפי אחד, של המחלקה למתמטיקה שלנו שהם די דומים אני לא יכול, שוב, יש את החומר שירד ואז סך הכל שאני אבדוק האם היא לא בחומר שנפל לנו על מבחינת החומר שלמדנו, השאלות שמופיעות על החומר הזה במקומי אינפי אחד של המחלקה למתמטיקה הן ברמתן ובאופיין די דומות לשאלות של מדמך. לא... האינפי שתיים זה כבר סיפור אחר, הוא נהיה יותר קשוח משלנו, קצת יותר לפחות. אבל יש להם גם אינפי שלוש ואינפי ארבע. ויש להם קורסים אחרים, פשוט לא היה לא נעים אבל לקרוא להם אינפי חמש, קוראים להם בשם אחר. אבל זה מקור יותר זה. יותר אנחנו מפסיקים אחרי שתיים במדמך. אנחנו. וואו, אני... התחלתי להתקלקל, אתם מפסיקים אחרי שניים במטווח, אני מתמטיקאי בכל זאת, זה שוכח, בלעד יותר עבה ממים, ככה אומרים, סמיך יותר, זה ו... תרגום מתויק, ומי שרוצה עוד אקסטרה תרגול, אז מבחני האינפי אחד של המחלקה למתמטיקה, גם יעשו את העבודה, שוב, שם אני כבר לא נכנס למיון של האם זו שאלה שלמדנו או לא למדנו, איך לא לפתור אותה, זה אם מישהו יש לו שאלה ספציפית, בשמחה כמובן אלעד, זה שאלה שאנחנו יודעים לפתור, או אמורים לדעת, זו שאלה אחרת, יותר מדויקת. וכמובן שגם בקבוצת הוואטסאפ וגם במייל, אנחנו זמינים. אנחנו מנסים להיות, אני כאילו, ואריאל, אני לא, לא חי בשבילה, אבל אריאל נכנסה להתחלה לסמסטר, כל הכבוד, אנחנו עושים שם עבודה, עבודת צוות ביחד. אנחנו נקראו כלל החיים. תמצאו את האנשים שקל לעבוד איתם, ואת האנשים שקשה לעבוד איתם, ותעבדו עם אלה שקל לעבוד איתם. בסדר? זה יחסוך לכם הרבה, הרבה בעיה אחר כך. Ee, בסך הכל אני חושב שבכל בקורסים באינפי הצלחתי לעשות את זה אחרי כמה שנים ee, נראה מה יהיה הלאה אבל אז אנחנו זמינים לשאלות כמו שאמרתי גם בשיעור האחרון אנחנו נשתדל uh, לעשות שיעורי uh, לפחות אחד מאיתנו משהו בשיעור חזרה לקראת המבחן בלי קשר לתגבור שמגיע או לא מגיע למילואימניקים תגבור שמגיע או לא מגיע מתוך מעורבות חברתית, יש הרבה הרבה אוכלוסיות, סטודנטים עולים, חרדים, ערבים, מי שפה לא יודע, אז יש ריפאצ'ה ככה, מתכללת את זה שם, <ה>... ההישגים להייטק, לא יודע, כל מיני תוכניות וזה, שיש להם כל מיני מרתונים, שהם עושות בלי קשר לאלה, אגודת סטודנטים, לא יודע, בלי קשר לאלה, אנחנו נשתדל, אנחנו מצידנו, לעשות לפחות איזשהו שיעור חזרה אחד כזה, נבוא, נפתור שלוש מבחנים. מישהו מאיתנו אחד לפחות, אני, אבל שוב, כמו שאמרתי לכם בשיעור האחרון, הלוז המיוחד של הסמסטר הזה, טיפה אולי מקשה על הדברים, אני שמלמד, כאילו כחבר סגל. אני חייל למינהל, ושם כבר הסמסטר ב' התחיל, עכשיו כבר שבוע השלישי שלו, אז אני עובד שם, תוך כדי לתאם וזה, זה לא, לא מובן מאליו, אבל אנחנו נשתדל לעשות שיעור חזרה, כמו שאמרתי. יש ב ביוטיוב, כן, שנים עברו, מי שיחפש, זה כמובן הסיכומים בדרייב. יכול למצוא הקלטות שיעורי חזרה. מסמסטרים ומשנים קודמות. זה בגדול, מן הסתם היה לי עוד דברים להגיד, אבל הם זה משעממי ואני סתם מדבר עשרים דקות. מה שהיה לי לומר, בין אם זה לגבי ההיבחנות, ופתאום שנה א' שוב, בסמסטר א', נראה לי כן חשוב לומר כמה נקודות שאחרי זה לא טיפלו בזה, ולגבי המבחן עצמו, כמובן שנזכרתי בעוד דבר אחד. כל הדיון, בלי קשר למצב ביטחוני, שהוא מן הסתם רק eh, מעלה את רמת הקושי של הדיון. על מועד ב', מועד ג', מועד מיוחד, מועד נוסף, הייתי במילואים, ילדתי, לא עלינו, ישבתי שבעה וכיוצא באלו. אנחנו הסגל האקדמי לא, א', לא בקיא בכלל בכל התקנות האלה, שהן כבר בכל מקרה מפורטות ומסובכות בסמסטר רגיל, בלי קשר למצב הביטחוני, וב', בדרך כלל גם זה לא בסמכותנו. כלומר, לא אנחנו מחליטים האם מגיע לך... מועד מיוחד או משהו כזה, אלא זה החוקים של האוניברסיטה בכפוף להחלטת הסגל האדמינסטרטיבי, של המחלקה הרלוונטית, אצלנו זה מדעי המחשב, אז שאלות כאלו על מגיע לי מועד ג' לא הייתי מועד א' וכיוצא באלו, תפנו, תפנו למזכירות, אני מקווה שהם בסך הכל רספונסיביים שם כי המצב באמת מיוחד, אבל כל סמסטר זה שאלות שצריך להפנות אליהם. אם ככה אני אבטיח לכם, אם זה תלוי בי, אם בסוף הכדור הוא במגרש שלי, אלעד, אתה מרשה לו לגשת למד מיוחד? זה לא אמור לא לקרות, אבל אם כן, אז תשובה היא בוודאי שתהיה כן. ואני רוצה להוסיף ולומר, שאם השיקולים שלכם הם לא, אני לא יכול להגיע למועד א', או מועד ב', לא משנה, כי אני במילואים, כי זה, או חשבתי שאגיע ולא הגעתי כי הייתי מאוד חולה, או משהו כזה, כי דברים קורים, אלא שיקול כזה של, וואלה, מועד א', אין לי הרבה זמן ללמוד, אז אני אגש רק למועד ב', זה אל תשקלו. בסדר? זה, זה... אם יש לכם את היכולת לגשת, לא, אתם יודעים, המועד ב', מועד א' הוא בתשע, וימשיכו אותי בתל השומר <laughs> בשמונה אחרי חודש מילואים. <laughs> לא שאני יכול להגיע פיזית. <laughs> אלא שיש לי באמת את הזמן ללמוד, אבל לא כמה שרציתי, או משהו בסגנון, אז תשתדלו אה, כן לגשת, למועדים. אחרי זה זה ניסחם, ופתאום זה חוסם קורס, ולא חוסם קורס, ואני צריך לגשת רק עם סמסטר ב', או פה, ומי יודע שאני יכול בסמסטר ב' או בסמסטר ב', כן, אני אין או אני ברוך השם מתחתן, או לא יודע מה. אמץ ילד, זה גם משהו בתקנון שאם אתה מאמץ ילד, אז אתה 14 יום מהאימוץ, אתה יכול לא לגשת או משהו כזה. שוב, דברים מסובכים, אני לא בקיא והכל. אם זה רק שיקול של אני לא אספיק או כן אספיק ללמוד, אז תספיקו ללמוד. בסדר, יש לכם כמה, אני לא יודע כמה מבחנים, ומה הלוז, ומתי מופיע מבחן אחד ליד האחר, וכן הלאה, אבל לפעמים מבחנים סמוכים. ראש הממסטר במיוחד שנה ב' יותר עמוסה, ויש גם קורסי יהדות וקורס כללי, עונה ערף מה, יש הרבה מבחנים וצריך באיזשהו שלב למקבל. כלומר ללמוד להיות ביום, אני מפנה לעצמי, שמונה שעות ללמוד, עונה ערף מה, כל אחד והאילוצים שלו, שש שעות למבחן הקרוב, ויאללה כבר מתחיל שתיים בשביל המבחן הבא. אז אני אומר מועד א', מועד ב', ג' וכן הלאה, אני לא בקיא בפרטים הטכניים למי מגיע למי לא מגיע, המזכירות צריך לקנות לשאלות אליה. מקווה שם יהיו תשובות א' מהירות וב' נכונות ונחמדות אם זה תלוי בי אני אשמח לאשר ובדרך כלל זה לא אם השיקולים הם לא ממין העניין אבל אני לא מספיק ללמוד, אני לא יודע, יש לי רק של ארבעה ימים ללמוד, אני יצא עייף אז אל תשקלו אותם ותיגשו למועדים כל הסיפור של מועד ב' וג' וכן הלאה זה בדיעבד, ענית לבוא ללכת החילה ולסגור את הפינה זה המקום לומר שכל מה שאמרתי ברמת הפירוט על מה, מה החומר וכמובן ההיבחנות וכן הלאה רלוונטי למועד א', למועד ב', ולכל מועד שיבוא אחר כך ש... שאני זה שאחראי עליו. שוב, בש... השנה בסמסטר ב' לא אני מלמד אינפי אחד, שנה הבאה זה יהיה גם, כרגע אני, כל דברים משתנים, גם א' וגם ב'. לא יודע מי מלמד דין לפי אחד הסמסטר, אבל אם יוצא לכם לגשת איתו, אז יכול להיות כבר אופרה אחרת לגמרי, אולי הוא יחליט שהסילבוס הוא קצת שונה, ומבנה המבחן קצת שונה, ויבטיח או לא יבטיח דברים על השאלות, מאיפה הוא, הוא לוקח אותם או לא לוקח אותם. נוסח בלשון זכר, אבל גם מתאים ללשון נקבה, אפשר להסתכל בקטלוג מי אמור ללמד דין לפי אחד בסמסטר ב', והרבה פעמים מועד נוסף זה לגשת עם הקבוצה השנייה, אחרי המבחנים של סמסטר ב'. ואז זה שוב, זה לא רק ללמוד את החומר תוך כדי סמסטר ברית שוב פעם, אלא גם להתכוונן אחרת, לאופי שאלות ולאופי מבחנים. אז אני ממליץ שוב, מי שיכול, לגשת לשני המועדים, שיעשה את זה גם אם טיפה לחוץ לו, הוא יצטרך לעבוד זה יותר קשה. כמובן, מי שלא יכול, שוב, שיבדוק עם הגורם האלוונטיים, מה מגיע לו או לא מגיע לו. אוקיי, חפירה רצינית. יש למישהו שאלות על המבחן, חברים? לי שאלה לשאלתך. Um, ברשימת מבחנים שכתבת עליו, אז בשנת uh, תשפ"א, כתבת מבחן לדוגמה, הכל בסדר, נכון? אז כן, הכוונה נכון. נכון. אפשר לפתור את כל השאלות ממנו. כן, אפילו. נכון. לא וב... כאילו, בדרייב לא ראיתי שיש בכלל מבחן לדוגמה באותה שנה. אה, אז זו <זה> שאלה טובה, <אז> אני אגיד <אז> באופן <אז> כללי. אם שלחתי לך <אז> <איך> מרשימה, <אז> מרשימה של... מרשימת מבחנים, ומישהו מהמרשימה לא מופיע, אז פשוט שלחו לי את שורות, יש בקבוצה, ואני אשלח אותם כשאני פנוי. סגור. ועוד שאלה? כן. באותה, כאילו, לאותה רשימה, אתה אמרת ש... כאילו, אתה כן כתבת על... אה, אני רואה שכתבת סמסטר ב' תשפג. אוקיי. כאילו, סמסטר... אל... המבחנים שאליהם הפניתי, שבהם אמרתי כדאי להתמקד זה במבחנים שלי. בסמסטר א' תשפג, המרצה הייתה עדי. אמרתי, אחרי שעברת מבחנים שאני... אמרתי לכם, אז רוצים לסתכל על מבחנים נוספים? תסתכלו <סקלו> אז, נגיד, על א' תשפג, שזה עדי, וב' תש... א' תשפב, שזה גם עדי. ואם זה לא מספיק, עזוב מבחנים ישנים לפני תשע"ה או מבחנים ישמעת מהדאיגה. סגור, תודה רבה. יש לי מישהו שאלות נוספות? יש פה מישהו, ראיתי שהצטרפו וזה אדם או שניים. לפי מניין האנשים בזום. יש פה מישהו שהוא לא מינפי אחד? אוקיי, סבבה, אז אם יש שאלות נוספות ואם אין פעם אחת מקורס אחר... אני חושב שיכולים... אתה כן מתרגל את אינפי 2 בסמסטר הקרוב? אני די בטוח שלא. יש לי מעט שעות, זה לא משנה למה, אבל יש לי סמסטר ב' מעט שעות. על 15 הסמסטר, ונראה לי, כאילו מה זה מעט, כל יחסי 8. אם אני לא טועה, שלא יסלח לי זה פסח, ומבחינתי זה אחרי מעבר לרעי החושך עכשיו. יש לי הרצאה אינפי 2, ויש לי תרגול לינארית 2. ויש לי עוד תרגול של משהו מתמטיקה. לא כאילו... אה, לא אתה כן מעביר אינפי 2? כן, אבל לא, תר... לא תרגול. Hmm. רק הרצאה. לא, ארז מעביר אינפי 2 בבר אילן? או ששניכם? אם אני לא טועה, אנחנו שלושה. אני, ארז ושמעון. אוקיי. Okay. שלוש קבוצות הרצאה ותרגולים, אני לא... לא ירדתי לא, לא לרמה הזו עדיין. עוד שאלות יש למישהו? גם דברים פחות קשורים? טוב, מקווה ש... דיבה קטנה, יותר מיקס, כאילו, על החומר, כאילו, כאילו ממש משהו טקטי, על החומר. דבר אחי, נו, אני מבין. נכון, נכון, יש ב... כשיש לנו איזושהי פונקציה בחזקת פונקציה, ואנחנו רוצים למצוא לו איזשהו גבול. אז אפשר להשתמש בכלל שלה, נכון? ואז כאילו... E אה... בחזקת X אה... לא, וכן לא הלאה. כן. צריך, כאילו, כשעושים את הדבר הזה, צריך לנמק ש בחזקת X היא כאילו פונקציה רציפה. ו... כאילו, אה, הדבר... זה... כשרשמנו את הדברים, הערנו על זה. אז לא מזיק. בוא נגיד, אם יכולים לנמק, אז למה לא? אבל אני לא... לא יודעת כמה נבוא לריב על הנקודה הספציפית הזאת. הבנתי, והנימוק המדויק הוא שזה ניתן לעשות את זה בגלל ש-e בחזקת x היא רציפה ואז כאילו כל נקודה שלה אפשר אה, אה, כאילו אין לנו נקודות לא רציפות? למה הייתה שאלה שוב פעם? כאילו זה, זה הנימוק אבל נכון ש-e בחזקת x היא רציפה כן ולכן כאילו שוב מה זה רציפה זה לשים אותה על שני האגפים של שאיפה וזה בסדר לימיט של fx שווה ל-f של לימיט של מה שיש בפנים בסדר תודה זה, ובאמת לגבי החומר, לא יודע אם איזשהו, יש לנו מבחנים נוספים וזה, אבל המבחן עצמו עוד שבועיים וחצי, משהו כזה, יש לכם עוד פנאי. אני לא, לא רוצה להגיד סתם מספרים, אבל אני חושב ש... נראה לי שבוע, בסדר? זה, זה אמור להספיק, כאילו. כן. אני חושב שבשישה ימים האלה אנחנו יחסית לומדים לאינפי. יש לנו את הלו"ז שלנו, אבל לא מבוזזים לא זמן, כן, באמת, בלי פנאי, בסדר? צריך לאכול, לשתות, ללכת לישון, ולשישה ימים, זה נראה לי, או חמישה, אתם כך סופרים את זה, זה אמור להספיק. זה לא, לא רק שצריך ללמוד, כאילו, זה לא, לא יודע, עריכה דענר, לא יודע. מבחן מאוד קשה שעברתם, זה לא נראה לי זה. זה לא מבחן פשוט מצד שני, שוב, אנחנו צריכים רמה בסך הכל גבוהה, שיהיה מה לאותת למעסיקים בהייטקס. שאלות נוספות, חברים, בכל זאת. אז השמורה תהיו לי בריאים, כרגיל זה מה שחשוב, הקלטה תהיה מוכנה, אני לכם בקבוצה, מקווה שאחרים גם יפיקו מן התועלת. יאללה ביי. תודה רבה. ביי ביי.